בוא נראה תגובת שימלה איך היא עושה. לא תקריב אותה, אני אקריב אותה, זה. לוחצים לה על היד, והיא אומרת... מתנה נפלאה לילדים החמודים. ביד השנייה, תלחצי ביד השנייה, נראה. איזה חמוד וצדיק, הבובה הזאת, בובה צדיקה מאוד, היא אומרת שמע ישראל וגם מודה אני באצבעות שלוחצים עליהם. עכשיו... עכשיו אנחנו נראה בובה קטנה יותר, שגם אומרת... איזה חמודה!